שמיל, אנחנו צריכים ללכת לחנות עודפים ולסופר. בואי מהר, אין לנו הרבה זמן. כן, מה אנחנו צריכים לקנות? בחנות עודפים הראשונה אנחנו צריכים לקנות חליפות חדשות לחתונה של דוד. ואחרי זה אנחנו צריכים לקנות סיד ומרית, צבא ומברשת צבא, כדי לסיים לצבוע את החדר אוכל שלנו. החדר קודם צריך להיות בצורה נקייה לגמרי. נכון, באמת, אתה צודק. ומה אנחנו קונים בסופר? רק כמה דברים, חלב, ביצים וגבינה צהובה. יש לנו גבינה צהובה. באמת? אין לנו גבינה לבנה, זה מה שאנחנו צריכים לקנות. טוב, בואו נלך. בננה, מה אתה על החליבה הזו? זה ממש אופנית? כן, זה אופנתי. לך ומדוד את זה. אתה חושב שזה נראה טוב עליי? כן, זה מראה טוב, אבל השרוולים הם קצרים. כן, אתה צודק, אני צריך לשלוח את זה לחיית. כן, טוב, ואתה קונה את זה? כן, אקנה גם עניבה, ואתה? כבר שלמתי, קניתי חליפה וחגורה חדשה, ויש לי עניבות. אחרי ששלמת, אנחנו נלך לחנות לשיפור הבית. חשבתי שהחנות לשיפור הבית היא פתוחה ביום ראשון, אבל היא סגורה היום. כן, החנות לחומרי בניין גם סגורה. אנחנו צריכים ללכת מחר, עכשיו צריכים ללכת לסופר. בסדר גמור, בואו נלך לסופר. לקח עגלת קניון בבקשה. בטוח, אין בעיה. תודה. הבאת את הרשימה? כן, אבל זה לא כל כך חשוב, כן, לא הרבה קניות. נכון, אבל טוב יותר להיות בטוח מאשר להצטער. שמיל, לך לקח את הביצים ואני אקח את המוצרי חלב. ואז נפגש בקופה? כן, בסדר, אראה אותך בעוד כמה דקות. בננה, הבאת מוצרי חלב? כן, ואני עוד לקח לחם חמוץ. אתה יודע שאני שונא לחם חמוץ. כן, אני יודע, אבל זה לא בשבילך, זה בשבילי. ואתה? הבאתי את הביצים ועוד לקחתי את קמח וקצ'אפ. מה? לא, אנחנו לא קונים קטשופ. למה? האם אתה מפחד מקטשופ? כן, כאשר אני ילד קטן היה לי ניסיון רע עם קטשופ. אתה משהו מיוחד.